שלום לדוקטור אור הגולן, מומחית לניטרול מחסומים רגשיים במרכז אור הגולן. אז אור, היום אנחנו נדבר על בעצם פרידה, פרידה כן. זוגית. עד כמה נפוצה התופעה הזו של הקושי להתאושש מניתוק קשר? אני אתחיל מאיזשהו סיפור של מישהי שהגיעה אלינו בת 36, בחורה משכילה, מוצלחת, סיימה תואר שני במנהל עסקים. והיה לה קשר זוגי במשך 4 שנים, ולפני 2 שנים היא נפרדה. ולמעשה, מבחינתה, סיים את הקשר בפתאומיות, היא לא הבינה בכלל למה. והיא למעשה, היא כבר הייתה משוכנעת שהם הולכים לקראת חתונה ולקראת ילדים, אז היא הייתה ממש בהלם מוחלט. אבל כשהגיעה אלינו, הגיעה למעשה 2 שנים כבר אחרי שנפרדה מהקשר, ולא מצליחה להתאושש. היא לא מצליחה להיקשר לאחרים, היא כל הזמן חושבת עליו, מכירים לה, היא יוצאת, היא כן יוצאת, אבל כל אחד זה תמיד בהשוואה לאיך שהוא נראה, ואיך שהוא התנהג, ועושה אידיאליזציה שלו, בדיעבד הקשר הוא לא היה מי יודע מה, בוחנת אותו בפייסבוק, את הסטטוס שלו, שוקלת אם לחזור אליו, ובמפגשים חברתיים, במפגשים כבר חברות, הם התחתנו, ילד ראשון, חלקם ילד שני, אז היא ממש מרגישה שהיא הולכת ודועכת בהדרגה ולא יכולה לצאת מהמצב הזה. והיא מבינה את זה, מבחינה הגיונית, בחורה מאוד משכילה, היא מבינה את זה, ועדיין תקועה ונעולה. אז היא באה אלינו, הטיפול אצלנו מאוד מאוד קצר, זה עשתה 6 שלבים, 6 מפגשים, זה בערך 20 דקות למפגש, זה בלי שיחות, בלי הנחיות, אנחנו רק משתמשים בכושר התנגדות השריר, מלל, מגע, דין והדמיה. ובסיום היא באמת הרגישה שזהו, היא נפרדה, היא שמה אותו בצד, זה היה פרק קודם, והיא באמת פנויה להיכרויות. אורה, כמה זמן? בדרך כלל נמשך את התופעה הזו של לאסוף את השברים ולהתגבר על הפרידה. זו שאלה מצוינת. זה כל כך משתנה. יש אנשים שבאמת ברגע שהם נפרדו, לוקח להם את הזמן להתאוששות והם עוברים הלאה. הגיעה אליי גם מישהי שהיא בת 70. 50 שנה היא עוד זוכרת את אהבת הנורים. היא אמנם התחתנה, היא קיום משפחה, יש לה נכדים, אף אחד לא יודע מזה. אבל היא עוד בראש קשורה לאהבת הנורים ו... זה למעשה הפרידה, זה איזשהו תהליך של אבל. צריך לעכל את זה, לאבד את זה, ואז להיות מסוגלים להתפנות לאופציות חדשות. זה נכון שאומרים שרק גבר מעביר גבר, כלומר, עד שאני לא בעצם ממלא מחדש את החלל של מה שאיבדתי בעצם, אני לא אוכל להתגבר? אנחנו צריכים להיות מסוגלים, להרגיש שלמים גם בעצמנו, לא להיות תלויים במישהו אחר. קשר זה משהו שיש בו כיף ושזה נחמד, אבל זה לא משהו ש... בלי זה אנחנו לא שלמים, ולכן ברגע שאנחנו יוצרים כזאת התלות בקשר, אז זה, אנחנו נכנסים לתוך הקשר מתוך מקום שהוא לא בריא. עכשיו נכון שכשיש קשר ונפרדים זה קשה, צריך לעכל את זה, אבל צריך להיות לנו היכולת קודם כל להיות לבד, להיות עם עצמנו, ולאו דווקא למלא את החלל במישהו אחר. על זה בהתחלה עובדים בטיפול? כאילו על היכולת להבין שאני לבד יכולה? אני מנקה את המחסומים שקשורים להתמודדות עם כישלון, תחרות והצלחה, וגם עם מצבים של חוסר שליטה וכמה טוב ודואגת לעצמך. אני לא מדסקסת את הבעיה. ברגע שאנחנו מנקים את מה שחוסם, לאנשים נוצרים אופציות רגשיות, הם פתאום מוצאים לבד את הפתרונות ומוצאים את הדרך, ובן אדם צריך לדעת ליהנות להיות גם עם עצמו, ולאו דווקא תלוי בקשר. עכשיו, פרידה, אנחנו פוגשים את זה למעשה בחיים בהרבה מאוד סיטואציות. זה מילד קטן שקשה לו להיפרד מהגן, מי כשיש בני זוג ואחד צריך לנסוע, אז לשני קשה או לאחד הילדים קשה. אם אנחנו צריכים להיפרד ממקום עבודה, ממקום מגורים, זאת אומרת, אנחנו צריכים להיות מסוגלים להתמודד עם הפרדות ולדעת שנכון, אנחנו נכנסים למצב של חוסר ודאות, אבל יש לנו את הכלים ואת היכולת למצוא ולהסתדר. אז בעצם הכלי שלך הוא לא רק להתמודדות פרידה זוגית, אלא זו פרידה בכל התחומים של החיים, אז תהליך שאנחנו עוברים. כן, כן, ושאנחנו צריכים להיות מסוגלים בשביל להיות גם ליצור את הקשרים, וגם להיפרד. יש קשרים שהם לא טובים לנו, צריך להיפרד, ואם מישהו לא רוצה אותנו, לא צריך להתעקש. אוקיי, אז אני ארפה מעכשיו. נכון, אנחנו רוצים שיהיה קשר שהוא הדדי, זאת אומרת, שאני רוצה אותו בדיוק באותה רמה שהוא רוצה אותי, ושהמתח שמה נשאר ברמה בריאה.
אוקיי? אוקיי, מעולה, תודה רבה, דוקטור אור גולן. בבקשה.